היי לכולם, אני חן מזרחי, ובסרטון הזה אני אראה לכם איך להכין מוקפץ ים תיכוני, אני קוראת לו. זה פשוט מוקפץ של עוף עם ירקות, עם תבלינים כמו רס אל חנות ושווארמה, וזה כזה לוקח אותנו יותר לים תיכוני. ואתם שמים את המוקפץ הזה בלחמניית בגט, ואתם מתענגים על כל ביס. זה פשוט מושלם וטעים, וכולם אוהבים את זה. הילדים שלי טורפים את זה. אז בואו נעבור על המצרכים. יש לי פה חזה עוף שחתכתי לרצועות דקות. שימו לב, רצועות דקות אני רוצה, אוקיי? ככה זה מה שייתן לזה את האופי המיוחד של המוקפץ הזה. קצת סודה לשתייה שאנחנו נוסיף לעוף, וזה קצת ירקח את העוף שלא יתייבש. בצל חתוך לרצועות, שום חתוך לפרוסות. יש לי פה גזר שחתכתי לרצועות דקות עם הקולפן הזה שפשוט חותך, זה נקרא ג'וליאנים. אני תכף אמשיך לחתוך את זה. יש לי פה פלפל אדום חתוך לרצועות דקות לתבלינים. כמו שאמרתי, מוקפץ ים תיכוני, יש לי פה כל מיני תבלינים ים תיכוניים. פפריקה, כמון, קורקום, תבלין שווארמה, תבלין רס אל חנות. אם אין לכם את זה או אין לכם את זה, אפשר לוותר, אפשר להוסיף קצת יותר מהתבלין האחר. זה גם בסדר. יש לי פה סילן, מלח פלפל שחור וקצת קורנפלור שיסמיך לי את הרוטב של כל הדבר הנפלא הזה. עכשיו, קודם כל אני מתחילה מהחזה עוף. אני מוסיפה לחזה עוף סודה לשתייה, קצת מלח ו שמן, טיפה שמן, ועכשיו אני רוצה להוסיף גם קצת את התבלינים. אז אני לוקחת את התבלינים האלה שפה בצלוחית, מערבבת את כולם ביחד, שמה מחצית מהתבלינים, וכל השאר ילך לרוטב, ואני מערבבת את כל זה, ככה ערבוב טוב. כמו שאמרתי, הסודה לשתייה יש לו פה, יש לה פה תפקיד חשוב, היא עוזרת לשמור על העוף הסיסי שהוא לא יתייבש. אני הולכת לתגן את העוף ואני רוצה השכמה כזאת יפה לעוף, אני רוצה את הצבע השחום היפה, אז זה מה שישמור על העוף שלא יתייבש. אני מערבבת ואני נותנת לעוף קצת לנוח כמה דקות. טוב, שמתי קצת שמן במחבת, יש לי פה את העוף שינח פה כמה דקות. עכשיו, דבר ראשון שאני עושה, אני קודם כל רוצה השכמה, כמו שאמרתי, השכמה יפה לעוף. ולכן אני קודם מתחילה מהעוף, כי אם אני אתגן את העוף והבצל ביחד, הבצל, קיצור, זה יסרב או הוא יסרב, זה לא, הזמנים זה לא אותם זמנים, ולכן קודם אני מתחילה מהעוף. עכשיו, שימו לב, אני משטחת את החתיכות של העוף לשכבה אחת, כמה שיותר, ככה מנסה להפריד ביניהם, ולא הופכת את זה, לא משחקת יותר מדי, לא מערבבת הכוונה. אני רוצה לתת לשכבה התחתונה ככה השכמה יפה, רק עד שמשכין בשכבה התחתונה של העוף, רק אז אני מתחילה להרבב ומתגנת עד שהכל העוף או משנה את הצבע שלו ללבן ובעצם משכין. טוב, החבר'ה פה מתחילים להשכין, יפה, אתם רואים? אז אני מתחילה להרבב את הכל, ובעצם מערבבת עד שהם משכין מכל הצדדים. טוב, יש לנו פה את זה, אני אשנייה מחבה, תראו, משכין יפה, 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 יפה. עכשיו אני מוציאה לקערה ועוברת לתגן את הבצל. הבצל, אני רוצה אותו גם שחום, מקרומל כזה, כמו כמו בשווארמה שיש כזה בצל, שמקבלים בצל כזה מקורמל טעים, אז ככה אני רוצה גם פה עם הבצל. אם צריך, אז תוסיפו עוד קצת שמן. נראה לי שצריך פה עוד קצת, אני מוסיפה עוד טיפה. אוקיי, ואני מנמיכה את האש הפעם קצת לאש בינונית, אש בינונית גבוהה ככה, ונותנת לבצל להתאגן ככה שהוא מתרקח כמו שצריך. טוב, הבצל השכים יפה, ככה כמו שאני אוהבת. עכשיו אני מוסיפה את השום, נותנת לו קצת להתאגן כמה שניות. אני מוסיפה את הפלפלים, אני מוסיפה את הגזר, ומקצת
מקפיצה את הכל ביחד עד שרואים שהפלפלים קצת מתרככים. טוב, יש פה ריח היסטרי, וואי וואי וואי, זה ריח קצת במניחה. אני מוסיפה את התבלינים, את הסילן, אני מחייכת לי כאילו, בא לי עכשיו לתת בכל הדבר הזה ביס. סילן קצת מוסיף מתיקות נפלאה. מלח, מערבבת. אוקיי, עכשיו אני מוסיפה קצת נוזלים, כי אני רוצה רוטב קצת במנה הזאת. ואני לוקחת את הקורנפלור, מוסיפה לקורנפלור קצת מים, מערבבת, ככה עד שהקורנפלור עם מס לא יהיה בכלל גושים של קורנפלור. טוב, זה לא מים רותחים, אוקיי? זה לא מים רותחים. אל תשימו קורנפלור עם מים רותחים בחיים, המים רותחים ירגום לקורנפלור להיות גושי כזה. אני שמה את הקורנפלור כדי שהרוטב קצת יסמיך, מערבבת. אני מחזירה את החזה עוף, שדרך אגב אפשר להשתמש גם בפרגית. פרגית תשמור יותר טוב על הסיסיות שלה, זה גם הולך נפלא, כולל כל הנוזלים. ומערבבת, נותנת לעוף קצת להתבשל עם הנוזלים, שיספגו, שעוף יספוג את הנוזלים, את הרוטב. אוקיי, תראו את כל העוף העסיסי הזה עם כל התבלינים והרוטב. ויש לי פה לחמניית בגט, שזה קלאסי, קלאסי לאכול את הדבר הזה. שומעים את הקריספיות של לחמניה? לאכול את הדבר הזה בתוך לחמניית בגט כזאת. בואו נשים לנו פה מהיופי הזה. טוב, טוב, אני אנסה לסגור את זה, אוקיי, זה בסדר, אוקיי, אוקיי, הכל תחת שליטה, נראה לי. טוב, אני שמה תחינה, קצת תחינה, ככה, וקצת פטרוזיליה, על הדבר הזה, אפשר גם להוסיף לתבשיל אם אתם רוצים, לתבשיל עצמו, ו... אוקיי, אז בהצלחה לי, אני נראה לי אחצי את זה לחצי. מהנדסת לי פה סנדוויץ' מהסרטים, יאללה, בוא נזלול. וואי. רוצו להכין. אני אומרת לכם, הכנתי את זה לילדים שלי. שמתי להם את זה ככה בלחמניה. הם טרפו את זה, הם זללו את זה. ולא רק הם, גם אנחנו. בקצור, מושלם. העוף הסיסי, התבלינים כל כך טעימים. עם כל הפלפלים והגזר המתקתק וקצת צילן. יש פה משחק טעמים. נורא כיפי וטעים, פשוט אוכל שכיף לאכול, לשים באיזה לחמניה טעימה, בפיטה טעימה, גם ממש הולך. טחינה, פטרוזיליה, אפשר גם כוסברה, חריף אפשר להוסיף, פלפל חריף, ילך פה, חבל על הזמן. קיצור, המתכון המלא נמצא באתר שלי, ותירשמו לערוץ היוטיוב והפייסבוק והאינסטגרם כדי להמשיך להתקן בעוד סרטונים שאני מעלה. תודה שצפיתם בי, אני אמשיך לזלול לפה את הלחמניה הטעימה הזאת, ונתראה בסרטון הבא.